יפה לך שמח, שיר של אלי בוטנר, מגיע זרזר שרה, מתחילים פנים אל פנים, הבן בשמאל הבת בימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, סיבוב 2, 1, 2, 4, 5, 6, סיבוב 2, ומפה יש לנו פנים אל פנים, הבן בשמאל, הבת בימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, גב אל גב, נעלה, נעלה, והכל חוזר, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 4, גב אל גב, וחוזרים פנים אל פנים. ההמשך, צעד תימני של הבן בשמאל, הבת בימין, גב אל גב, ומבטים, 1 ו-2, השבן עושה ימין, שמאל, ימין כזה, כמו דעשה, והבת עושה את זה ברגל שמאל. 1, 2, 3, הבן פונה שמאל, הבת ימינה, 1, 2. עכשיו יש לנו תעדות תימניות, הבן בשמאל, הבת בימין, תימני ותימני, וזהו, זה רק פעם אחת, הוא לא חוזר פעמיים, ועכשיו בא החלק הבא. 1, 2, הנף, 1, 2, סכל, סיבוב, 1, 2, 3, מתקדמים, 2, 3. אותו עיקרון, 1, 2, הנף, הבן למרכז, הבת החוצה, הבן בשמאל, הבת בימין. 1, 2, הנף, אחורה והופ. ועכשיו שוב נעלה, נעלה, 1, 2, ו... עוד פעם חוזר, 1, 2 ו, 1, 2 ו, סיבוב, הופ, 2, 3, מתקדמים, אחורה והופ, 1, 2, 3, פנים אל פנים. ועכשיו עוברים לפזמון, אל הבת, 1, 2, 3, פנימה 2, 3, למרכז, החוצה, ועכשיו יש לנו צעדה תימנית. צעדה תימנית, אבל נגיעה ברגל שמאל, זה לא דריכה על שמאל, והבת כמובן ברגל ימין, אחורה, קדימה, ועכשיו תימני, ומסתובבים, והכל חוזר. אל הבת, 2, 3, לתוך המרכז. 1, 2, 3, חוץ למרכז. 1, 2, ו, 3, 4, תימני, 2, ו, הכל מההתחלה. 1, מתחיל הכל הקטע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, וכן הלאה. בסיומת, פשוט יש לנו, מגיעים אל הבת, ומין טנגו כזה. ותדבר איתי עכשיו, רק אתה יודע מה שורף לך בבטן. כמה רעשים יש בשתיקות, כבר לא שומעת כלום. בוא ותספר לי מה עבר, אתה שלי ולא יודעת מי אתה בעצם. תראה אותי, הלב שלי נפתח ורק אתה חסום. וכמה שאלות, להיות או לא להיות, תגיד לי רק ממה אני פוחדת כל כך. יום, אז מה יהיה היום? תמיד אמרת את יפה כשאת צוחקת ורצית קרוב. סוף, גלה לי רק בסוף, אולי שכחת מי אתה בעצמך. רק אל תהיה עצוב. פשוט איתך הכל מורכב, כל המחשבות איתך תמיד באות בערב. איך אתה שלם כל כך שבור, בדיוק כמו שאתה. כמה זה יפה להשתנות, כולם מחפשים, אתה גילית את הדרך. מצאת בי רק נקודות טובות, מצאת בי אותך. וכמה שאלות, להיות או לא להיות, תגיד לי רק ממה אני פוחדת כל כך.